אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכות כמלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אמן. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל בקדושתו. אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. אנחנו נקרא עכשיו, כמו שאנחנו עושים כל שבת, מתורה, ואני אבקש כולם לקום, כי бקריאת התורה לעמод, כן, אנחנו עומדים. Я попрошу всех встать, когда мы будем читать Тору, потому что при чтении свитка люди стоят. Шемот 14, мипасук 19 עד 22. Книга Исход, 14 глава, с 19 по 22 стихи. וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחריהם, וישא עמוד הענן מפניהם, ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי הענן והחושך, וירד הלילה,
ולא קרב זה אל זה כל הלילה. ויית משה את ידו על הים, ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה, ויבקעו המים, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. אמן. Аминь. Тишву, бывакаша, присаживайтесь, пожалуйста. Анахнугам никра барусит, мы также зачитаем на русском. Шимот Арбайсре, Мичайсре, Десимвештайм. 14 глава книги Исход, с 19 по 22 стихи. «И двинулся ангел Божий, шедший пред станом сынов Израилевых, и пошел позади их. Двинулся и столб облачный от лица их, и стал позади их. И вошел в средину между станом египетским и между станом сынов Израилевых, и был облаком и мраком для одних, и освещал ночь для других. И не сблизились один с другим во всю ночь. И простер Моисей руку свою на море, и гнал Господь море сильным восточным ветром всю ночь, и сделал море сушею, и расступились воды. И пошли сыны Израилевы среди моря по суше. Воды же были им стеною по правую и по левую сторону. Аминь. Аминь. Шаббат шалом лекулам. Шаббат шалом всем. Кола парашат ашавуа никрет бешалах. Вся парашат Шаво называется Бешалах, когда отправил или отпустил. והנושא שלנו היום זה פרעה ורוח קדים עזה. И сегодняшняя тема это фараон и сильный восточный ветер. בעולם הזה, החיים של אנשים מתחלקים לשני קטגוריות. יש שני קטגוריות של אנשים. В этом мире жизни людей делятся на две категории. אלו שחיים מתחת אלוהים ואלו שחיים בסופו של דבר מתחת של פרעה. Те, которые живут с Господом, и те, которые живут под Господом, и те, которые живут под фараоном. אין באמת אנשים, אפילו שהם חושבים ככה, שהם בעלים לעצמם. И несмотря на то, что эти люди считают, что они владеют своей жизнью. אנחנו נראה היום משמעות של פרעה ושל רוח קדים עזה שעליה קראנו עכשיו. И сегодня мы разберем имя фараона и значение сильного восточного ветра, которое мы прочитали. אנחנו נראה את הגורל של אנשים שנמצאים מתחת פרעה וגורל של אנשים שמובלים דרך רוח חזקה. Мы увидим сегодня судьбу людей, которые находятся под Господом, и судьбу людей, которых ведет сильный восточный ветер. Под фараоном. חוץ ממשמעות שמשווים פרעה עם שטן והעולם הזה, Кроме значения, которым фараон говорит, то есть о грехе или о сатане, המילה עצמה, יש עוד מילה על שורש של פרעה, и у слова фараон есть еще один корень, וזה הפרעה. и это помеха. זה אותם אותיות, אותה מילה. То есть то же слово, те же буквы. כי באמת פרעה הוא היה כהפרעה לעם ישראל. Потому что фараон на самом деле он был как помехой для сынов Израиля. על שני דברים מרכזיים. Помеха для двух вещей. קודם כל זה יציאה מעבדות. Во-первых, это выход из рабства. ושירות לאדון. И второе, это служение Богу. והיום זה לא שונה לגמרי, זה אותם הפרעות לאנשים, קודם כל לצאת מחטא, והפרעה לשרת את האדון. И сегодня помехи, они те же самые, они ничем не отличаются. Во-первых, это выйти из греха, и во-вторых, это служить Богу. והפרעות שיש לנו היום, לצאת מעבדות או להתחיל לשרת את האדון, זה הפרעה שלך. И помехи, которые мешают нам выйти из греха и начать служить Богу, это наш фараон. איכשהו פרעה פעל, זה מאוד דומה היום לכל ההפרעות שפועלות בתוך חיים של בן אדם. И так как действовал фараон в то время, это очень похоже, как наши помехи действуют в нашей жизни. מה אנחנו יודעים על פרעה? Что мы знаем о фараоне? הוא כל הזמן הבטיח לעם ישראל שמחר הם יצאו, בסוף הוא שיקר, הוא לא רצה לשחרר. Каждый раз он обещал сынам Израилевым, завтра вы выйдете, завтра вы пойдете, и он лгал. וההפרעות שאנחנו עסוקים בהם היום, Наши помехи, которыми мы заняты,
גם כל הזמן אומרות לנו, מחר אתה תלך לקהילה, עוד שנה אתה תתחיל לשרת, תחכה עוד, אבל בסוף אנחנו יודעים שזה הכל שקר. Постоянно эти помехи постоянно говорят нам, завтра ты пойдешь в общину, через год ты начнешь служить, но мы знаем, что это все вранье. עוד דבר על פרעה, אנחנו יודעים שהוא חשב רק על עצמו, עד כדי כך שהוא הרס את כל העם שלו. Еще что мы знаем о фараоне, что он думал только о себе, настолько он думал о себе, что он уничтожил весь свой народ. שאנחנו כל כך נמצאים בתוך ההפרעות שלנו, שלא נותנות לנו לשרת את האדון, הם עושים לנו, מאיתנו, אנשים שמרוכזים רק על עצמנו, רק על עצמם. И когда мы сосредотачиваемся и находимся в этих помехах, которые мешают нам служить Богу, то эти помехи делают нас сосредоточенными только на себе. עוד דבר שפרעה עשה, הוא הכריח את העם שלנו לעבוד בשבילו, והוא לא נתן שום שכר, הוא רק לקח כוח מאיתם. Еще что делал фараон, он заставлял израильский народ работать на него, а взамен он не давал ничего. שבן אדם עסוק בעולם הזה כל הזמן, Когда человек занят этим миром все время, הוא לא מסופק, זה לא מספק אותו. он не удовлетворен, это не удовлетворяет его. להפך, זה רק גונב את הכוח ממנו. Наоборот, это только отбирает у него силы, גונב את השלווה. отбирает покой. אבל אנחנו רואים שישראלים הם יצאו, והנקודה סופית, כמו שקראנו פה, זה היה בזמן שמשה הרים את היד שלו עם מטה, ואז אלוהים שלח את רוח קדים עזה, כדי לפתוח את הים. И мы видим, что израильский народ, он выходит из рабства. И последнее, что мы прочли, то, что Моисей поднимает руки, и Господь наводит сильный восточный ветер, который осушает море. כולנו יודעים שרוח זה גם רוח, שזה רוח הקודש Мы בעברית. знаем, что на иврите слово «руах» — это и ветер, и также дух, то есть дух Божий. יש גם דעה שזה לא סתם פה היה רוח, כי אף פעם בהיסטוריה לא הייתה רוח כל כך חזקה כדי להפריד את הים. אז יש דעה שבתוך הרוח הזאת היה גם רוח הקודש, כוח של רוח הקודש. Есть мнение, что сильный восточный ветер — это не обычный простой ветер, потому что за всю историю человечества не было такого, чтобы какой-то сильный ветер разделил море на две стороны. И поэтому есть мнение, что в этом ветре был сам Дух Божий. הסמל פה מאוד מעניין. И значение тут очень интересное. הסמל, Образ очень כי интересный. כמו שמשה הרים את היד שלו עם המטה, ואז אלוהים שלח את הרוח חזקה, Как Моисей поднял свою руку со своим посохом, только тогда Господь послал ветер. גם ישוע שאמרו עליו שהוא יהיה אחרי משה נביא יותר חזק, גם ביקש מאבא שלו, ואחרי זה אבא שולח את רוח הקודש. То также и Иешуа, который был пророком, который придет после Моисея и будет сильнее его, он также сказал, что он умолит Отца, и он пошлет от него Духа Своего. נכון. אנחנו נקרא ברוסית מהר יוחנן 16:13. Мы прочтем быстро и 16 глава Иоанна, 13 стих. «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам». Аминь. מילה נסתוות פה בעברית זה להדריך, הדרכה. Слово «наставить» на иврите – это «направить». אז אנחנו רואים פה שבסיפור הזה, שרוח חזקה היא בעצם הדריכה את העם שלנו לדרך האמת שזה היה ארץ מובטחת. И в этой истории мы видим, что сильный восточный ветер, он направил народ израильский на правду, на правильный путь, то есть на путь в обетованную землю. כמו שרוח הקודש מדריכה אותנו למלכות השמיים, לדרך של האמת. Как Дух Господень направляет нас на праведный, на истинный путь, путь в Царство Небесное. גם כתוב פה שזה רוח קדים עזה. Также написано, что это сильный восточный ветер. מילה קדים זה גם ממילה לקדם. И слово «кадим» – это также со слова «продвигать». נכון. וזה משהו באמת
קידם את העם שלנו הלאה, קדימה, И этот ветер, он продвигал народ вперед. וגם אנחנו יודעים שרוח הקודש נשלחה לנו כדי ללמד אותנו ולקדם אותנו לאבא ולמשיחנו ישוע. И мы также знаем, что Дух Господень, Он дан нам для того, чтобы научать нас, для того, чтобы продвигать нас вперед к познанию Бога и Иешуа Мессии. נכון. גם ביוחנן כתוב שהוא יגיד על עתיד, אבל בעברית כתוב שהוא יגיד אותיות. На русском написано, что Он возвестит нам будущее, но на иврите написано, что Он возвестит нам как бы буквы, то есть знамения. אות, ממילה אות גם, אותות. От слова «от», что это знамение. אנחנו רואים פה בסיפור של משה, שמשהו קרה שם, זה היה אות מאוד חזקה, שדרך הרוח עזה. И то, что мы видим в этой истории, что когда море разделилось, это было сильное знамение, которое сделал ветер. עד כדי כך שהמים שהיה סכנה לעם, הפך לאות לחומה של הגנה. Настолько это было сильным знамением, что вода, которая была опасностью для израильского народа, она стала стеной, защитной стеной. נכון, ובסוף הדרכה גם. И впоследствии также руководством, אז направлением. מה שרוח הקודש עושה בחיים שלנו, То есть то, что Дух делает в нашей жизни, ניסים ונפלאות, это чудеса и знамения, שינויים, изменения. ודברים שהפעם היו סכנה לנו, הוא הופך את זה לחומה של הגנה, וזה מתחיל להיות הדרכה למלכות И השמיים. то, что когда-то было опасностью для нас, Дух Святой делает это стеной, защитной стеною, которая направляет нас. ודבר אחרון, И последнее, דרך הרוח החזקה הזאת הייתה הפרדה סופית בין ישראלים ומצרים, כי הרוח פתח בשביל ישראלים ים ובשביל מצרים סגר את הים. то посредством, то этим ветром было последнее распределение между израильским народом и между египтянами. Так как этот же ветер, он открыл путь, открыл море для израильского народа, то также он и пролил все эти волны на египетский אנחנו народ. יודעים שזה רוח הקודש שמוציא אותנו מהעולם הזה. И мы знаем, что это Дух Святой, который выводит нас из этого אנחנו мира. יודעים שזה רוח הקודש שמקדש, כלומר מפריד אותנו מהעולם הזה. Мы также знаем, что Дух Святой, Он освящает нас от этого мира, כלומר מפריד, то есть разделяет. נכון, ונותן לנו הדרכה לדרך של החיים. И дает нам руководство и направление на путь жизни. שאלוהים מברך אותנו, Пусть חברים. Господь благословит нас, שחיים друзья, שלנו נהיה תמיד מתחת רוח חזקה הזאת של רוח הקודש, чтобы наша жизнь всегда была под этим сильным ветром, ветром Духа Святого, להישאר על דרך האמת, чтобы мы оставались на пути истины, ושאנחנו לא נישאר מתחת פרעה. и чтобы мы никогда не находились под фараоном. אמן. Аминь. בואו נקום על הרגליים. Давайте встанем на наши ноги. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. אמן. עץ חיים כי למה חזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום.